של וואט. רוט פנוי לשלוש. זה לא בן רייס ולא יבזור אם הוא ייכנס. בנדל, עכשיו זה דן. איזה יופי. אבל תראה, דונטה סמית. גם סוף הוא לא יעמוד שם לעבירת תוקף, הוא לא יכול להסכים איתי. לגמרי. עוד אחת של אניקה, דווה. איזו חסימה של רייס. לא מאמין לך. ובצד השני, שניים על אחד, רנדל. אני נתקע קצת נגד האזורי. הנה קורי קאר עכשיו לאחד על אחד מול בורן רוט, צריך לעשות מזה שתיים, מעדיף את אניקה, הוא בצדק. ואיזה יופי, נס ציונה חזרה מאותו פסק מן של זילברשטיין. ומורידה את ההפרש למינוס חמש בלבד, הפרש שכבר עמד על דו ספרתי. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של הרבע, יבזור לשלוש, תרשום. איך משחררים אותו, אתה יכול להבזור לי. מקוביאן, צוברוביץ' פנוי, לא מקבל את זה. ועכשיו, כל הדרך אל הטאנץ'. טיילור, אניקאט. טפירו, שתי שניות, אניקאט לשלוש. בפנים. תשע לזרוק בהתקפה הזו, רוט פנוי, מעדיף את יבזורי לאותה בלטה, רייס! איזה יופי של הנעת כדור! הנה אניקאט, עכשיו תחת הסל, הוא עושה נקודות בקוזיקרו. תשמע, לא מבין את פיגו. טל דן מחפש את טפירו, מעדיף את וואט. מסתבך קצת וואט, מאבד, איכשהו משאיר את הכדור הזה לאניקאט! תשמע! רוט, לשלוש, שמאלה מדי. שוב תראה דן, הפעם של טל דן. פסק מן דני פרנקו, שוב הפרש של עשר. סימפסון מקבל את הכדור החוק מהסל, אבל מרגיש בנוח לחפור על רייס. מוציא לעמיתי, לשלוש עמיתי, איזה סוויש! גיל עמיתי! עמיתי, מרגיש חם עכשיו עמיתי, רואה תעלה, מעדיף את אניקו. את מיצ'ל וואט, הכדור הולך לאיבוד, עכשיו מתפרצת בצד השני. רייס, רייס! גרם עכשיו לדונטה לאבד את הכדור. איזו מסירה שלוטית, ובצד השני דונטה סמית משאיר להני, ועשה את הדבר הנכון. וואט, נואלס, לא מאמין. לא מאמין לך. רבע פסיכי של שלשות. זילברשטיין משתולל שם, איך לא שרקו עבירה. דונטה סמית בצד השני עם הספסוף, עם ההקפצה ועם הנקודות והעבירה. המתפרצת של הלבנים, רון. ליבזורי. ליבזורי, לשלוש. יאללה! אין אין אאוט, אבל הכדור החוזר לחיפה, רוט רוצה שלשה, ורוט שם אותה! יחזור עם ארבע, קח אותו. יחזור עם מאבד, מתפרצת בצד השני, שלושה מול אחד. טל דן, נותן לנואל, צריך לעשות נקודות, עושה. פסק זמן דני פרנקו, שוב נואל. הוא פנוי לשלשה, שמאלה מדי, כדור חוזר חיפאי, סמית עם האוטלט, רוט, ניתן את זה לאני! שבע הפרש! זה תשע הפרש, אולי ירד לשש, לא יורד לשש, והמשחק הזה מאחורינו. זה ניצחון גדול של מכבי חיפה, 92-83, במשחק אטרקטיבי, מהנה לצופים לבטח. אתה ואני אלי נהננו, ומכבי חיפה נהנתה יותר מכולם.